לא, מה השאלה? דברי, שאלה, מה את קדם לשאלה? אין לך שאלה, אז גאה, תשמעת יותר מדי לך. טוב, מה את חייבה השאלה? השאלה היא, איך אני יוצאת מהתחושה הכבדה של שאני נושאת עם מי של אין משמעות ואין תכלית ואין מטרה ו... למה את חושבת שאין מטרה? אולי יש מטרה ואת לא יודעת? יכול להיות, אבל אם שום דבר לא משנה, אז... לא, זה אם שום דבר לא משנה, אבל אולי כן משנה. עכשיו את צריכה לבדוק. איך אני בודקת את זה? לא יודע, מה את חושבת? את בודקת. שואלת שאלות, משנה, לא משנה, למה זה משנה? מה את אומרת? היא שאלה, איך היא יוצאת מהתחושה הקשה שיש לה, ששום דבר לא משנה, ואין משמעות, ואין תכלית, וזה וזה וזה. עכשיו, בעיניי, זאת אחת התחושות הכי טובות בעולם. אם היית באמת מרגישה שאין שום משמעות לשום דבר, כאילו היית נגאלת מהמשמעות הזאת, אז היה לך טוב עכשיו. למה בן אדם רע לו? רק הוא חושב שיש משמעות. הוא כל הזמן חושב שנגיד שצובטים אותך. אתה אומר, לא, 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 זה לא טוב, לא טוב. אם אני אהיה בריא, יש לזה משמעות. אם אני זה, זה פחות טוב. אבל אם אתה באמת, להגיד אין שום משמעות לשום דבר, באמת, זאת אומרת שאני לא מסוגלת לתמיין משהו משמעותי. אני לא מסוגלת לחוות משמעות. זאת אומרת שאני אפילו לא מסוגלת לחשוב שזה משמעותי שאני אוכלת. כאילו שום דבר לא משמעותי בעיניי. זה לא ברמה כזאת. כן, כי אם זה ברמה כזאת, למה אני אוכלת? כי אני אוכלת. זה אפילו לא, אני לא מחפשת משמעות. אין משמעות. אני לא מחפשת משמעות, לא צריכה משמעות. וכשאת לא צריכה משמעות, אז את מסיר משמעות. כי יש לך תמיד את הכל. רבינה קודם כל את העיקרון. מה כן הבנת? שאם באמת לא הייתה משמעות לשום דבר... בעינייך. בעיניי. אז הייתי חובה של כל דבר יש משמעות. בפני עצמו. בפני עצמו. כאילו מתי בן אדם אומר אין לי משמעות לחיים, כשהוא מחפש איזה משמעות. הוא אומר, מה את אומרת? את אומרת, הבנתי, כמו שפעם דיברנו, יש אני לא יודע מה אני רוצה, אבל את זה אני לא רוצה. כאילו יש שני אני לא יודע מה אני רוצה. יש בן אדם שאומר לו, מה אתה רוצה? הוא אומר, אתה יודע, לא יודע מה אני רוצה, הכל טוב לי באותו מידה. יש בן אדם שאומר לו, מה אתה רוצה? הוא אומר, תראה, אני לא רוצה את זה, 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 ומה אתה רוצה? הוא אומר, לא יודע, אבל לא רוצה. שני אנשים אומרים, אני לא יודע מה אני רוצה. אחד אומר, הכל גרוע לי, ואני לא יודע מה אני רוצה, אני עדיין מחפש משהו. יש אחד אומר, אני לא יודע מה אני רוצה, זה לא משנה לי, מה שאתה רוצה, תיתן. עכשיו, יש אותו דבר לגבי אין משמעות. יש בן אדם שאומר, תראה, הבנתי שלשום דבר אין משמעות. בשלמות, פירושו, הפסקתי לחפש משמעות, לא מעניין אותי מה המשמעות, לא אכפת לי אם יש משמעות, לא מעניין אותי שיש, לא מעניין אותי שאין, אני לא מחפש משמעות, לא מטריד אותי משמעות, כלום. אין לי שאיפות, אין לי מטרות, אין לי רצונות, אני אדם חופשי. אין שום משמעות. אז מה הבעיה? אין שום משמעות, מה הבעיה? איזה בעיה? אין משמעות, אחר אז מה הבעיה? ויש בן אדם שאומר אין משמעות, והוא מתכוון למשהו אחר. יש בן אדם שכשהוא אומר אין משמעות, הוא מתכוון, תראה, הבנתי שזה לא משמעותי, וזה לא משמעותי, וזה לא משמעותי, וזה לא משמעותי, וזה לא משמעותי, ואני עדיין מחפש למצוא איזה משמעות איפשהו. אז לא באמת, ואז אתה אומר גדול. אתה אומר, תראה, הבנתי שהעבודה שלי לא משמעותי. הבנתי שזה לא משמעותי. הבנתי שזה לא משמעותי. מה זה לא משמעותי? אבל לא השתכנעתי שבאמת אין בכלל. עדיין אני אשמח למצוא משהו משמעותי. לכן נדפקת מזה שהבנת שאין לזה וזה וזה משמעות. אבל זה לא בגלל שאין משמעות אתה סובל. זה בגלל שאתה עדיין פוסח על שתי הסעיפים. אתה גם אומר, תראה, אין משמעות, אבל אתה בלב ואתה אומר, תראה, זה לא שבכלל אין משמעות. יש משמעות פה, משמעות שם, זה רק לא מספק אותי המשמעות, אני רוצה משמעות יותר גדולה.
ואז אתה אומר, תראה, שום דבר לא מספק אותי כבר. אתה הבנת, אבל זה לא אין משמעות. אין משמעות זה משהו אחר. אין משמעות מוחלטת, זה בלי עתיד, בלי תקווה, בלי חלום. זה הרגע. שום משמעות. אם אתה בשניהם, אז אתה סובל. עוד פעם. אם אתה מפעיל את שניהם, גם את ברגע שקורית לך בעיה, בחיים, הדבר הכי טוב לעשות, זה לברוח למקום של אין משמעות. הכי טוב לעשות. סתם, זה לא יודע אם זה הכי טוב, אני נותן לי אופציה. כן, אם יש לך בעיה, נגיד מפטרים אותך, אתה מפחד שפטרו אותך, אתה אומר, מה זה משנה, אין לזה משמעות, וואלה, אין בעיה. נגיד אתה חולה, אתה אומר, כואב, אתה אומר, מה זה משנה, אין לזה משמעות, אין בעיה. תגיד, אתה באמת מבין שאין משמעות, אז אין לך שום בעיה עם שום דבר. מה אתה אומר עליי? שיקרה, אין לזה משמעות, מה אכפת לי? לא מפריע. אלא מה? שאתה לא באמת מבין שאין משמעות. כי אומר, אין משמעות זה מקום שמשחרר. כאילו, אני לא צריכה להשיג שום דבר. שום דבר לא יותר טוב ממעכשיו. להגיד אין משמעות, פירושו ששום דבר לא יותר טוב ממה שיש לי עכשיו. אם את באמת מבינה ששום דבר בעולם לא יותר טוב ממה שיש לי עכשיו. שום דבר, גם אם אני אהיה מאושרת, זה לא יותר משמעותי מאשר עכשיו. גם אם זה לא יותר משמעותי מאשר עכשיו. אין משמעות. שום דבר לא משנה. אם שום דבר לא משנה, זה גרוע לגמרי, אבל זה גם טוב לגמרי, כי אין שום בעיה, כי נגמר הבעיה. אבל גם מצד שני, כמו שאמרת, כל דבר משמעותי בפני עצמו. נכון, כשאין שום משמעות... זה מחויב שכל דבר... כשאין שום משמעות, אז הכל מספק אותך. אתה מרוצה מהכל, נכון? אתה יכול... בדרגה אחידה. נכון. כשאין שום משמעות לשום דבר, אז אתה לא יכול... להתמכר למשהו. אתה לא יכול להתאהב במשהו. אתה לא יכול לרצות משהו. אתה לא יכול להיות אובססיבי למשהו. אתה לא יכול. כי אין משמעות. למה שאני ארצה את זה? כי אתה בוחר לרצות את זה. לא, רגע, זה עניין אחר. זה עניין אחר. זה עניין אחר. למה עניין אחר? זה קשור לפה. תתרכזי. תתרכזי. כאשר אתה כולך נמצא רק, כשאתה כולך נמצא רק במחשבה שאומרת אין משמעות, אז משם אתה לא יכול לרצות, לא יכול להתאכזב, לא יכול להיפגע, לא יכול כלום, אבל גם זה לא בעייתי, כי זה שאני לא יכול להתאהב, אז מה? אין זה משהו מוצא. רגע, חכי, חכי, שנייה. רגע, שנייה, שנייה. עכשיו, מהצד של אין משמעות, אז אם באמת אין שום משמעות לשום דבר, אתה באמת משוכנע שאין שום משמעות לשום דבר, אז לא יכול להיות חסר לך שום דבר. איך תחבר חיסרון? הרי אין שום משמעות. מה, חסר לי משהו שהוא חסר משמעות? כאילו, אין לזה משמעות, אז איך הכוונה... אולי חסרה משמעות. איפה, זאת אומרת שלא עד הסוף. עכשיו, איפה הצרה מתחילה? הצרה מתחילה כשאתה אומר, תראה, אני מחפש משמעות, ועכשיו הבנתי שלזה אין משמעות, ולזה אין משמעות, ולזה אין משמעות, ולזה אין משמעות, אבל אני עדיין מחפש את המשמעות. לא שכנעת אותי שאין משמעות בכלל. וזה לא משנה מה אני שכנעת, זה משנה מה אני השתכנעת. אם יפול לך הסימון, וואלה, אין משמעות, עד כדי כך שאני כל כך משוכנע שלא מחפשת יותר, באותו רגע קיבלת את צי המשמעות. כי הפסק לחפש משמעות. זה סוף הרצונות בעצם. בואי נגיד שיש דבר שקוראים לו משמעות. איפה נמצאת המשמעות? את יודעת איפה נמצאת? שם, תלכי 100,000 קילומטר בחלל, יש X. את תופסת אותו? אה? אני רוצה ללכת, אמרתי. זה סביב, תגיע משמעות. שנייה. זה תמיד נכון, אבל שנייה. הכל נכון בפרספקטיבה מסוימת, לא צריך להתאמץ בי כך. האם זה נכון? זה גם נכון בפרספקטיבה מסוימת. רק צריך לראות איפה זה מסתדר בפאזל, אבל אין דבר שהוא בכלל נכון. זה נכון, באמת מסוים, בצורה מסוימת. אז תגידי. בואי נגיד, זה כמו שאתה משחק איזה משחק, אבל יש לך לאכול בדרך איזה משהו. יש שם בצד שמאל דבר שקוראים לו משמעות. את תופסת אותו? הוא המשמעות, הוא המשמעות ואין עד מלבדו. עכשיו, אם את תופסת את המשמעות הזאת, בלד אותו, התאחדת איתו. מה עכשיו קורה לחיים שלך? מה עכשיו קורה? את לא מחפשת את המשמעות. כי כשאת בשיא המשמעות, כי אם את עדיין מחפשת משמעות, אז לא תגיד לשיא המשמעות. נכון? זאת אומרת שאם את תמצאי את המשמעות יום אחד, את יודעת מה יקרה לך? לא תחפשי יותר משמעות, תגידי שזה לא מעניין אותי, מה אכפת לי? אני המשמעות עצמה, למה אני צריכה להיות שם משמעות? כבר לא משמעות לעצמו. איזה
עכשיו, זאת אומרת שכשאתה לא מחפש בכלל משמעות, זה אותו דבר. כמו להגיד, מצאתי את המשמעות והפסקתי לחפש. אם מצאתי, הפסקתי לחפש. אז אם הפסקתי לחפש, מצאתי. זה אותו, זה שווה ערך. כי אם אתה מצאת ואתה מחפש, אז לא מצאת. ואם הפסקת לחפש לגמרי, אז מצאת. זה אותו דבר. בסוף אני לא, בסוף אני רוצה לא לחפש משמעות. או שאני אמצא או שאני אפסיק. זה אותו דבר. הבעיה מתחילה שאת אומרת, תראה, אני מחפשת משמעות, רוצה להיות מושרת, רוצה איזה משהו, ולא מתאים לי איך שזה עכשיו. ופעם ניחמתי את עצמי שיש משמעות לזה, ויש משמעות לזה, משמעות לזה, משמעות לזה. עכשיו הבנתי, תראה, זה לא משנה, וזה לא משנה, וזה לא משנה, וזה לא משנה, וזה לא משנה. אני מבינה ששום דבר לא משנה, וואלה, זה לי שום רצונות, כי שום דבר לא משנה. לא, אבל בתוכי אני חושבת שעדיין מאוד כדאי שאני אמצא איזה משהו. ואני לא מצליחה למצוא אותו, לכן ראה לי. מה הבנת? את הבנת? זה לא מורכב כל כך. אני חייב. לכן אמרתי, אני נותן עצות. ואני מתחייב 100% זה עובד, אבל זה 100% עובד כשאתה עושה את זה 100%. עכשיו, אם אתה מטפס על ההר, ואתה צריך להגיע לתחנה הסופית, אתה אומר, אתה נתקע בדרך. אוקיי, מה אתה רוצה? אני לא מתחייב, לא רק שאני מתחייב שמי שעושה 100% יעבוד לו 100%, אני גם מתחייב שמי שלא יעשה 100% זה לא יעבוד לו. גם על זה אני מתחייב. יעבוד, זה יעבוד לו, כפי כמה. כמו שאני מוכן להתחייב.